שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק. אנחנו מאוד גדולים. מקום שלישי. יש אחד שהוא תקוע על רמה 107 מאז שהתחלנו, אני לא יודע אם הוא AFK או שאולי קשה מאוד לעלות מהרמה הזה, אולי זה הולך ממש לאט. הנה הוא יצא, זה במקום שני. נשאר עוד אחד, ואם הוא יצא או משהו, אז אני במקום ראשון, שזה יהיה מגניב. אשכרה מנסה לתקוף אותי, שזה יפה, אבל לא. האמת, שהוא די טוב. אני משכוח. השבעים ואור שמישהו אמר 43 PM קוראים לו, אנחנו כמובן נחסל לו את הצורה. אוקיי, לא משנה, הוא באמת יותר טוב מאיתנו, אז הוא פשוט נברח ממנו. תראה לי אחד ענק. זה. וואו, זה ענק מאוד. הייתי מישהו אדום. אתה מפור שזה בן אדם. כן, ממש 33. בוא נגנוב לו. גנבתי. הוא כזה פאגי, מן. נראה לי, הרגתי אותו. לא בטוח. עוד פרק, יש פה עוד פרק, יש פה עוד, יש פה עוד איזה. משהו מלא צהובים. טוב, פה אני אסיים את הפרק, לא צפיתם את הפרק הבא, ויאללה ביי, נתראות.